הגיע ליעדו, ועכשיו ירושלים צריכה לאלתר ומהר. ספק צעדים שם, אין נקודות לבטלר, ושושי משתלט על זה, הפך להיות משאבת ריבאונדים במשחקים האחרונים. הקוסוברי הבינלאומי פול סטול, אוהבים לשים על סטול מעט לעט שומרים גבוהים, והנה שושי עם שתי נקודות. הגנת טופ סייד גם עם חסימה. סטול אוהב את הריקודים האלה, מסתבך מעט, וזה הולך לווייס. שושי חצי מרחק, יש לו סירה הזאת לשורט קוט. ווייס לא מצליח לקחת, אין כמה זמן גרינברג עוד ילך עם הגנת הטופ סייד הזאת, ימשיך לכוון הצידה, זה לא מצליח במהלכים האחרון. פמברטון, שושי שוב נותנים לו את חצי המרחק, הוא עושה את זה all day כמו שאומרים באמריקאית. סוד, אני כל הזמן מבקש מהעורך שלנו קוקי שיראה בריפלי את המהלכים האחרונים, אבל אין עצירות. נכון. אז אין ריפלי. עם הצופים הסליחה. אליהו, מחטיא, שושי כותב. 27-22. שושי. אבן השואבת של רואה גרינברג בצבע. מופלאה ממילבון, פשוט לא בשטף של כלום. סטול עכשיו, מסתבך, עוד איבוד כדור. והמזל של אשדוד זה המסירה של צ'וברוויץ'. שושי עכשיו על הפרצוף של צ'וברוויץ', וואו. איך אומרים בפרצוף שלך בקוסוברי? צ'וברוויץ' עם הטעות כאן, המסירה לא מספיק טובה. חזק מאוד. סל, כל הכפה סל. האמת צריך להריב את דרגת הקושי לקפן עכשיו, אני חושב את דברים נוספים להתגר אותו, אבל ההגנה של אשדוד לבטח לא מאתגרת את ירושלים. היה כדור נהדר לשושי. מה היה? קולסן פנוי לגמרי, עכשיו שושי מבין שיש מיסמץ' עליו, הוא מגרד את הנקודות. דוחה! ולהרים את רמת הביטחון, אבל כשפדין חופשי, מוסרים. פמברטון, אפס תרומה עד עכשיו במשחק הזה. הנה יש לו נתיב לטבעת, לשושי. שתי נקודות, ארבע ברצף מפסק הזמן. נתיב חופשי מדי. נושא. בטלר. טולסן. דבר כזה, יש רק שוק של זרים. הטענה המרכזית היא להחלטות שאשדוד לקחה בקיץ האחרון בכל מה שקשור לישראל. לא ספק, שושי בינתיים מסתנן, אבל הכדור לא הולך אליו. פמברטון תקוע, עכשיו מוצא אותו. זריקה טובה, ואשדוד כאן, שי, עם כל הבעיות אשדוד כאן, פול סטון. נותנים לו את הזריקה הערב, יפה מאוד. עכשיו מקבל את צ'וברוויץ', עכשיו הוא יורה, לא בכיוון, אבל שושי נוטף את זה, יישאר אשדודי, מעיין לסטול, זה חייב להיכנס, וזה נכנס. קדימית להנדסה ירושלים. ליווייס, חנות הדגל, שרונה ופקטורי 54, ליווייס. להתאגד זה ניצחון בטוח. סוויש, להתאגדות בהסתדרות, כוכבית 2383. סטול אומר, לא יכול. ווייס, מעיין, אולי יעזור קצת לפול סטול להתרחק ולקבל פחות החלטות, הוא צריך לעשות את זה כל כך הרבה פעמים במשחק. מעיין, יפה, סירה טובה לשושי. איזה משחק לשושי, איזה שני משחקים לשושי, כמה שושי. טולסן, מילבון לגמרי לא בשטף היום באשדוד, משאיר את עיקר קבלת ההחלטות אצל סטול ומעיין. שושי מרחוק, איזו הסגרה. שמע, משחק שני ברציפות, הוא עניינים של קאמבק, זה עוד לא קורה. פמברטון עומד יפה מול ג'ייקוב אנד בראון. אליהו, תימור, שנייה אחרונה של שון ההתקפה. שושי, יש לו זמן, חצי מגרש, יואו! נכנס! יא ביי! אפילו שושי צוחק.
שושי. שוב מעיין. מלעתת שם. ממשיך ללעתת שם. שושי לוקח. שושי מדייק שוב. מה זה? תגיד, תסגור את הרחבה אחר כך. קשה לבוא בטענות למילבון, שחקן שחוזר מפציעה בקרסול, הכל שם רגיש מאוד והוא מפחד, וזה ברור, ולכן הוא גם לא על המגרש כרגע. מי שכן, זה שושי עם C. לא עוזר, אבל התשובה היא שלו. שושי לכדור החוזר, בדרך לדאבל דאבל, חסר לו עוד אחד. בהזדמנות הזאת לעדכן אותך שאשדוד עומדת על 50% מהקו היום, 8 מ-16, אז זה סופר משמעותי בסקור כזה. טולפסטן לוקח, לא טוב, שושי לדאבל דאבל, ריבאונדים ונקודות, סטול נכנס ואסיסט תרשום לשושי. אז אמרנו, אשדוד נראית בתקופה האחרונה אחרת לגמרי מאשר ערב המפגש הקודם בין הקבוצות, אבל התוצאה תהיה די דומה. השאלה היא באמת מה היא לוקחת, בהנחה שאין איזשהו